נטלי פולק, קרוספיט אריאל, מוקדמות ל-RFA, איבנט 3, קטגוריה 45 פלוס. מות נשים 15 קילו, פלטה 10 קילו, כן. פלטה שנייה, דקה. קילו. 10, והשנייה 10. יאללה. 50. לא, יותר קדימה תתעשי. לא, טוב, לא משנה. יש. יש לנו, יופי. יותר. תשחררי. הנה. יש. יופי. רגע. אפשר להתחיל? בטח שני, כן נטשה? שש. אלופה. אחד. 2. 3. 3, 2, 1, תרימי. אחרון. יש.
5, 6, 7, 8, נטשה, תחזיקי מעמד. את חייבת עכשיו להגיע למתח. מתח, לא אחד, 5. 5, נטשה, 5. יביי. תנסי. אל דברי עכשיו. שניות. 10. 5. 1. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. יאללה. תזיזי את המות. יאללה. 1. 2. יאללה, נטלי. יאללה. 3. יאללה, נטלי. יאללה, נטלי. 4. יאללה, עוד 2. נטלי, דווי. 5, אלופה. עוד. אחרון. יש. יאללה. 1, 2, 3, 4, 5, 6. יאללה, בואי, תזיזי את המות ומהר תרימי. עכשיו להזיז את המות. יופי, להרים. 3. 1. עוד אחד. 2. עוד אחד. לא. עכשיו תסיימי. תנוחי. תהיה לך טוב. למה? כי את תסיימי את זה. פעם שעברה לא סיימת לא את זה ולא את זה. לא! את השני לא סיימת. כן. עכשיו, בואי אחר כך נדבר על זה. בבקשה, תסיימי את זה עכשיו ונדבר על זה. את תסיימי את השלישי. עכשיו, תסיימי את השלישי. תנוחי. תני בראש. אחרון.
6. שבע, עוד 2. עוד 2, נטלי, עוד 2. עוד 1. להרים, לא לעצור. יש. יאללה. חמש. 6. 7. 8. 9. תרימי. יש לך מלא זמן, תרימי. תרימי, אחר כך תנוחי. עוד 1.5 דקות עד למנוחה. 1. יאללה. נטלי, תרימי. 2. תרימי. 3. Давай, Ску! Давай, ну! יש. עוד, נטלי עוד. Еще давай! Ты сможешь! יאללה, אחרון. יאללה, אחרון! давай, להרים! עוד, נטלי, תרימי. יאללה, להרים! יאללה, לכי. 1. 2. 3. 4. 5. 6. מהר. יאללה! עכשיו! עוד 1. אחרון! זהו. 1, נכון? זהו, אני מסיימת. איך מסיימים?